קורה, אני גרתי שם 5 שנים כמעט, במרכז תל אביב, ישראלית 22, בבית מאוד מעניין שם, במקום 3 קומות היו 5 קומות, הבניין הזה מחולק לכמה כמה חדרים, דירות, ואני שכרתי דירה מחולקת שלה, וגרתי שם 5 שנים, שילמתי 1,800 שקל, אבל בסך הכל, מתי שהתחילו לפטר אותי, לא היה אפשרות לשלם בזמן, כי הביטוח לאומי לא משלמת בזמן תמיד. יש אחרי אבטלה, אבטלה זה לא נותנים אחרי חודש, חודשיים יותר, אז לבעלים דירות זה לא אכפת לכם. הם צריכים כסף. מעניין אותם. אז אני הולכת, תראה, המגל מתחיל מפה, אני הולכת למה? לעובדת סוציאלית. הלכתי לקינג ג'ורג', היו קינג ג'ורג' 33, רינה. אז הם קודם כל לא רצו לקבל אותי בכלל. אומרים שאת לא שייכת, אנחנו לא מטפלים גיור. בעצם סוף סוף אני הלכתי לעמותת ידיד. ודרך עמותת ידיד קיבלתי תור לפגש את הרינה, והיא משקרת שזה לא קשור לדיור, שלקבל סיוע שכר דירה אפילו צריך דוח של עובדת סוציאלית. עובדת סוציאלית, אני לא צריכה אותה, היא צריכה פשוט לעשות דוח על בן אדם, והיא לא עושה, ולא נכנסת למחשב, לא עושה כלום. שלא לתת, רק לתת. ואני אישה, אני עשיתי את כל הדברים, אני נכנסתי בקושי, היה בלגן, רצו להזמין משטרה וזהו. הגברים שיושבים ברחוב, הרוסים בדרך כלל, עולים חדשים, הם לא יושבים, למה ברחוב? בגלל שעובדים סוציאליים לא מקבלים אותם בכלל, ולא רוצים לעשות דוח. הראשונה, מתי בן אדם פונה ראשונה, של עשו דוח וכתבו לאינסטנציה אחרת, אז הם לא עושים. ואחר כך, אפילו דרך עמותת ידיד, כתבנו מכתב שאני צריכה דחוף עזרה או בשכירות או משהו, בעצם אני צריכה פתרון, איפה אני צריכה לחיות? אמרו, אין פתרון. רק למשרד השיכון עזרה לסיוע שכר דירה. אבל אם בן אדם לא אין נכות, בגיל לפני 55, כלום. כן, נכון. כלום, בלי ילדים, לא משנה, גבר, אני או אישה. קריטריונים שלך. לא, אז אני שואלת, איפה אני צריכה ללכת? אבל אם את הולכת לדיירת רחוב, כן צריכה לסיוע שכר דירה. אני אספר סיפור. אני הלכתי לדיירי רחוב אחר כך, אני הייתי שם. איך הגעת לדיירי רחוב? מה הייתי צריכה? מפעילה עיריית תל אביב? הנה, היו כסף, זרקו אותי בית. אני אומרת, הנה, יש חוזה. אבל אני צריכה לשלם כמה חודשים מראש, בגלל שאין לי חשבון בנק, אין לי... הם נתנו רק חודש, זה מה שמעניין אותם. לא, לא, לא. גם לי נתנו רק חודש. לא, הם לא נתנו לי כלום. זה נותנים לך, לי לא נתנו כלום. אני הייתי חודש, אחר כך חודש עוד פניתי, אחרי חודש הם נתנו לי... קבלת קהל, אחרי חודש, לא אכפת לי, אני פה רחוב, אכפת לי, לא אכפת לי. אני הגעתי עוד חודש, הבאתי עם החוזה, вот הנה, יש חוזה, תנו לי עזרה, פשוט 1,500 שקל שאני אשלם את הסוכנות, לא שכירות, זה יש דרך תיווך, בלי תיווך לא הולך כלום. אז אני צריכה לתיווך וחודשיים מראש. אני צריכה מינימום הייתי 4.5 שקל. מזל שלא ביקשו ממנה גם לשלם עורך דין. הם אמרו, לא, אנחנו לא נותנים כלום. לא נתנו לנו כלום. אם יש, אומרים שיש גגון, לכי לגגון. לא נתנו אפילו שם אוכל.
אני הייתי כמה פעמים. היית בגגון? לא, בזה. אבל, כן, בסוף סך הכל, אני הלכתי לבדוק מה זה גגון, הגעתי, נתנו את ההפניה, אחר כך גם אמרו שאני צריכה לעשות כמה בדיקות, שאולי זה. אני צריכה לעשות. הבדיקות ש... אם היא חולה או... אם אני חולה, יש שם נורקמנית או לא משהו, אבל היא רואה שזה אני נורמלית, אני בעצם, אני כל הזמן יש לי... הסוציאלית אמרה לך לעשות בדיקות? או בגגון? כן, בגגון. לא, עובדת הסוציאלית אני צריכה, הם לא מקבלים את זה. את הדוח של עובדת סוציאלית היא צריכה לעשות בדיקות. אם אתה לא נרקומן ולא שתיין ולא אלכוהוליסט, אין לך מה לעשות שם. ותראה, ככה גם לי אמרו ללכת לגגון. לא, סליחה, אבל בגגון, מה זה גגון? אני הגעתי, אני צריכה פתרון איפה להעביר דברים שלי. אני מגיעה לגגון, בגגון יש, איך אומרים, חדש, גגון שלנו שם, שלנו לנשים. אני רואה קודם כל, אפוטרופוס. ואחר כך אני נכנסת, מה שם יש? значит, בכל חדר 7-10 מיטות קטנות, ואומרים שאנחנו לא מקבלים שום דברים עם הדברים. את יכולה לבוא בלי חפצים שלה. בלי חפצים, וכתוב את ההודעה שאנחנו לא אחראים על שום חפצים שנמצאים פה. זאת אומרת, לא דרכון, לא כסף, לא תעודת זהות. תבוא לישון ותלך, בקיצור. כן. וזה נסגר בבוקר כל בוקר. כן, זה נסגר בשמונה, עשר. תראה, מגיעים, לפני עשר, את צריכה להיות עד עשר בערב, לא, אחרי עשר סגור. הם סוגרים את זה. בעשר בלילה סוגרים. הם נותנים לך להסתובב, את כל היום תסתובב ברחוב. איזה שעה פותחים? בתשע את צריכה לצאת. בתשע בבוקר יוצאים משם, בשש בערב. בתשע בבוקר את צריכה לצאת. אסור לך לשהות שם כל היום. את ארבע וחצי, משהו גו. חבר שלי סיפר לי, אם אתה נמצא שם במשך היום, מגרשים אותך. בואי נסיים, אני רוצה לראות אותו דבר. בארבע אני יכולה להיכנס. שם יש מקלחת, יש שם... עוגיות משהו פה אני אפשר לעשות וחוץ מזה אני צריכה לעשות שם לחיות על ה... איך אומרים? פגישה עם הפסיכולוג אני פעם הייתי שם הם מדברים איך את מסתדרת בארץ אני לא צריכה לדבר עם כל האנשים, יש אנשים שונים, יש אישה לא נורמלית, סליחה לגמרי, יש אישה שהייתה נרקומנית, יש זה וזה. אני פשוט לא יכולה לדבר איתם. אישה רוסית התחילה, הייתה פעם נרקומנית, התחילה לעשות לי הרעות, מה אני צריכה לעשות פה. אני פשוט לא יכולה שם לחיות. נרקומנים, יש שם כל הזמן, הם כאן גרים שנים כבר והיא נתנה לי הוראות מה לעשות אני הבנתי שאני שם לא יכולה לחיות שם שום דבר, בשביל מה? ואמרו שאם אני לא פוגשת עם העובדי סוציאליים האלו אז אני לא יכולה להמשיך שם לגור ואני שאלתי, מה אתם מטפלים? אנחנו מטפלים, הם אומרים, מה מטפלים? אני שאלתי, תגידו מה בדיוק, איזו תכנית, מה את מטפלים? הם אומרים, אנחנו עושים פנייה למשרד שיכון. אני עשיתי, אני פניתי, הם אומרים שפנים למשרד, לביטוח לאומי. אני פניתי, אני קיבלתי נכות 60% לבד. בלי את ההשתתפות מצד היא לבד היא עשתה את זה. אני עשיתי לבד, אני הלכתי שם, הלכתי עמותת ידיד, שם, ביקשתי. אני עשיתי לבד, אף אחד עובדת סוציאלית לא עושה כלום. וחוץ מזה, אני סוף סוף אני גרתי בשכונת התקווה, בדירת 1,500 שקל.
גם אותו דבר. עבר את הזמן, אני לא, אני פעם קיבלתי 60% לחוד. אז גם זה, אני קיבלתי 1,500 שקל, ואני צריכה לשלם, ואני לא הסתדרתי בטח. אז כל זה, ואני פניתי כל הזמן לעובדת סוציאלית, שם, בשכונת התקווה. באותו זמן היה את המגל שם בשכונת התקווה, נו, בגן. אני מגיעה שם לעובדת סוציאלית לחי 66, ולא נותנים להיכנס. יש שם שוטר, האתיופי, אומר, תתקשרי. אני מתקשרת, אני פונה, אילינה, שעוד תעודה זהות. לא מכניסים אותך רק אם יש לך, יש לך מראה. הם אומרים, לא, אנחנו קיבלנו הודעה, שום דבר. מגיע לשם, עושה את הרעש, עושה צילום, הנה 60, זהו. ככה העובד שם, הוא צועק עליי, יש שם משטרה, למה את עושה פה, למה את מצלמת. אני אומר, אני פה, אני צריכה להיכנס שם, להיפגש מישהו עם העובדת סוציאלית. אז יצאה אחת, אמרה, יש לנו הרבה עבודה, יש מעגל בשכונת התקווה, בגן התקווה. מטפלים שם. אני אומר, אני גם שם שמתי את אותו, למה את לא מדברת איתי? אני אומר, את מזמינה, הנה יש לי בית. אז בסך הכל זרקו אותי מבית. עוד פעם, הייתי בחוץ מבית, עם משטרה, עוד פעם, הבעלים עשו את המשפט כאילו שהם עשו משפט, כאילו, הם עשו רטרואקטיבי משפט, אני אומרת ישר, התיק וירטואלי זה כאילו עשה, אתה לא יכול לבדוק מתי באמת בית משפט, אף אחד לא הזמין אותי לבית משפט. שפטו אותה שלא משנה עצמך. כן, שפטו ואמרו שכאילו אני קיבלתי, צרפתי, אני לא, זהו, אני כתבתי בדיוק, לא משנה, הייתי ברוטשילד שם, אני כתבתי מכתב שאני פניתי מה לעשות, פניתי, לא אכפת לי, הם עשו כאילו, הם מוציאים עליך ניירת ואותו רגע אתה עבריין. סגרו מים, גם לקח את השעון מים, לקח. ואחרי זה, הוא כתב שזה אני עשה נזק בשבילו בבית, ועכשיו אני חייבת 24,000 שקל בדירה הזו. והם זרקו אותי, היו שם נזילה מים שלכם, זה הבעיה בבית, לא שלי. אז זאת אומרת, אני הכל, וחוץ מזה, חוץ מחוות שלי, יש עוד 24. אני הלכתי עוד, הזכרתי דירה בשכונת התקווה, עוד, סליחה. למה? כי זה אחרי 60% ניקוד, נתנו לי 75% עד 100. אז רטרואקטיבי אני קיבלתי קצת כסף יותר מזהו. אז בגלל זה אני שילמתי לדירה חדשה. ולשנה אני שם, אבל אני כתבתי כל הזמן מה לעשות, אם אני שילמת 2,400, השכירות עכשיו יותר הרבה כסף, עכשיו עולה, פעם אני 1,500, 1,800, עכשיו אני ב-2,000, מצאתי רק ב-2,400, שבן אדם יכול לתת לי בתנאים שלי, זאת אומרת במזומן, בחודש מראש, ושיש לי נכות, בלי ערבות. עכשיו אני הולכת, אני לא יכולה לזכור בכלל. כולם רוצים ערבות, כולם רוצים עכשיו ערבים, כולם רוצים, אפילו אני רציתי מחסן, רצו ממני צ'ק ערבות 5,000 שקל על המחסן. איזו בנק לא נותן לי כלום. אם אני אמרתי, אם היה לי 5,000 שקל, אני הייתי שוכרת דירה. בשביל מה לזכור את המחסן? שוב להקשיב לדברים האלה, במיוחד על רקע הממשלה הניאו-ליברלית והבצו, לא משנה מה, שרוצה לבטל את הדיור הציבורי. למי?
לשלוח בעצם את כל האנשים האלה להתמודד בשוק החופשי, בדיוק עם הדברים ששמעתם כאן עכשיו. אז אני עזבתי דירה, כי אני כתבתי למשרד השיכון, אני כתבתי לעובדת סוציאלית שאני לא יכולה לשכור דירה לשום פנים ואופן, אין לי אפשרות. בכל הארץ, לא משנה, בכל הארץ. אבלה, איזו אבלה, אני 500 שקל שילמתי לדברים להעביר. לא נתנו לי. אף אחד לא נותן לי אבלה, אני לא יודעת, אני שומעת את רחל, אני לא קיבלתי שום אבלה אפילו, אומרים אנחנו לא מטפלים בכלל זה. גם אני לא, אבל אילו הייתי גרה בדירה היו עוזרים לי אבלה, זה מה שהם אמרו לי. לא נתנו לי, זה שקר, לא נתנו לי כלום. כל מה שהיא אומרת, אני גם עברתי פה על הבשר שלי, ובנוסף לזה, שלמרות הנכות של 100% ולמרות הכל, הם שיחקו איתי כדורגל והם זרקו אותי למשרד השיכון, נתתי 3 בקשות, אף אחת מהן לא התקבלה, חיכיתי קרוב ל-3 שנים, כלום לא קרה, ואני כמו כלב רץ ממקום למקום, ואפילו להרשות לי להיכנס, אבל מראש שנמאסתי עליהם הם מראש אומרים לשוער, ברגע שהוא יגיע, תגיד לו שילך מפה. או שילך מפה, או ש... לך ל... בקיצור, מחפפים אותך ולא רוצים לדבר איתך. תראה, מה עוד? לא נותנים לך אפילו להיכנס, פגישה. לפגישה.